קורה חברים? כאן יוסף, והיום אנחנו נעשה עוד סרטון חדש של קלאש רויאל. כפי שאתם רואים, אני ארנה שש ואני פה עם חבר שלי. טוב, שלום. כאן זה דניאל זימין, בבקשה לא לצחוק עליו, ואני מצטער שזה. טוב, בוא נשים, זה הדק שלי, זה לא הדק שלי, סליחה, זה הדק שלי. לא זה, סליחה, זה הדק שלי, אני מצטער שהגעתי אתכם. עכשיו אנחנו, אין לי מספיק כסף בשביל לקנות טורנדו או פריז, אבל למרות שיש לי פריז, יצא חדש של של קלאן צ'סט, ואני החלפתי טלפון מטלפון של סין לזה, ועכשיו אנחנו יש... אתה עושה נכון? למה אתה בטעות אני החלטתי סגול שילד אחד אני מצטער, אני באיזה תוכנית לימודית, אני מצטער. טוב, אנחנו עכשיו, יש אתגר חדש בטורנירים של השני, ילדים רוצים סנדוויץ'? מצטער על הרעש. עכשיו אנחנו, יש דאבל אליקסר בטורנירים. לא, יוסף. טוב, נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי. יוסף, מורלי בואו תתפסו מקומות, יוסף, נסגור אותו.